התקופה השנייה של ניר לוין כמאמן הפועל פתח תקווה נפתחה בצליעה. למרות הניצחון במחזור הקודם, פתח תקווה לא יכולה להרשות לעצמה לספוג הפסד שלישי בארבעה משחקים. הקבוצה מימלה בעש חסירה היום את איוון בולת המושבת, בורומיר פרקוביץ' הפצוע. מנור חסן מנגד חוזר להרכב, בעוד שאדריאן אונגור פצוע נוסף פותח על הספסל. במכבי הרצליה חוזר לשחק איציק זוהר שסיים לרצות עונש השעיה. זוהר, כפי שמתארים בהרצליה, תפוס קצת בגוף והוא צפוי להשתלב בהמשך המשחק. אבל מי שכן ישחק מההתחלה זהו סטפן שלוי במשחקו הראשון בהרכב הראשון. גריבס נחץ על ידי פתח תקווהי אחד ועכשיו גם על ידי נבטר. שלוי בא לקבל. נדודה. נגיחה טובה של שלוי, יציאה פחות טובה של רפי כהן. הגבהה מצד ימין של אולג נדודה, ושלוי התמקם טוב. אבל הכדור עולה למעלה. אילן בוארון. עדיין פתח תקווה, עכשיו תבוא הביתה, ושלו מוכן בשער. מספר 20 בהפועל פתח תקווה, נבטל עם פתיחת עונה טובה, שחקן מהיר מאוד. כדור מתיישב לו טוב על הרגל, אבל שלוי מוכן בשער. גרגוריץ' עם פריצה טובה, שניים לא מצליחים לעצור אותו. אחד עושה את זה על סף הרחבה. לא, שטייף לא נותן כאן אפילו עבירה. הנה הפריצה המצוינת של גרגוריץ', עבירה ללא ספק הייתה שם של מספר 7, אליקו כהן. מרוסיץ'. בוגדן מולו, אבל מרוסיץ' מצליח לברוח. עדיין מרוסיץ'. גיא גת, מצב נוח לביתה, מכניס נימה לנדודה. הסיבוב של נדודה, הביתה, וכמעט האשמתה של רפי כהן, אבל הוא מצליח להגיב בזמן ולמנוע משלוי להגיע לפניו ולכדור. רוזן, עכשיו יכולה לבוא הביתה של רוזן, הנה היא מגיעה. שמעתם את הוואו הזה של הקהל? מצב מסוכן מאוד לזכות פתח תקווה. יוסי רוזן, אף אחד לא סוגר אותו, גת הגיע באיחור. שלוי כבר נכנע לדודה. מונישי. עובר יפה מאוד את גרגוריץ' שמנסה לתקן. עכשיו מרוסיץ' נכנס לרחבה של רפי כהן. שלוי ממשיך את הכדור לגריבס. יכול להיות ה-1-0. יציאה טובה של רפי כהן. הצליעה כמעט ומשיגה את השער הראשון במשחק. דניאל גריבס. כהן מגיע יפה. עכשיו מרוסיץ' נשלח מול רפי כהן, הוא יכול לסיים את זה כמו שצריך. והסלובני בועט רע מאוד, שנייה מאוחר מדי. נבטל. לוי ניסה לחטוף לו את הכדור. עכשיו מנור חסן, שטייף. עושה את העבירה. ברבנל משאיר את הכדור לרוזן, הביתה, שכמעט הוא מפתיע את קובי שלו. אילן בוארון. מריץ את נבטל המהיר, עכשיו קורצקי מולו. עידן הלל מנסה לברוח מפייגנבוים, הלל מקבל את הכדור, לא מצליח להשתלט עליו. ומול העיניים של שטייף, פייגנבוים מבצע את העבירה שמביאה לכדור עונשין לזכות הפועל פתח תקווה. הנה כאן פייגנבוים אולי עושה ראשון את העבירה, אבל יכולתם לראות שגם הלל אוחז בידו הימנית של פייגנבוים. אברבנל מול קובי שלו, אברבנל! סוף סוף יש שער במשחק וכובש אותו אלי אברבנל. השער השני העונה של אברבנל. אברבנל, עידן הלל בצד ימין, חסן איתו במרכז. מה יעשה עכשיו אברבנל? מעביר טוב לחסן שמסתובב ובועט. מנור חסן במשחק מצוין, מצליח להטל בשני מגינים מהרצליה. הכדור שלו קרוב מאוד לקורה השמאלית של שלוי. קישור של פתח תקווה פחות דומיננטי בדקות האלו, אבל לא צריך קישור כשיש לך חלוץ מהיר כמו נבטל שהולך עד הסוף, יכול לסיים את זה כמו גדול. אבל נדודה עכשיו מעביר את הכדור להרצליה. ועכשיו אברבנל. בועט אברבנל. הבעיטה המפתיעה של אלי אברבנל, שלו, מונע אפשרות ל-2-0. עכשיו זוהר עם הביתה, בועט טוב! ותראו כמה זה היה קרוב. כדור מסופף מאוד, עוד כמה סנטימטרים שמאלה, והרצליה הייתה משיגה את השוויון. זוהר, רפי כהן יוצא וחוזר לשער, קורצקי למעלה.
של דריקס יוצא החוצה. וקורצקי צריך להירגע. הנה עכשיו קורצקי עוצר את הכדור בחזה ויש משהו בדרישה שלו לכדור עונשין. יאיר שמחון ביחד עם ניב טל בהתקפה, טל מקבל, מנסה לברוח למושיקו לוי, טל בועט חזק אל העמוד. עוד הזדמנות גדולה שלו, בורח למגן, מושיקו לוי, הטעיה אחת וביתה חזקה מאוד אל העמוד. עכשיו בוארון מוציא קדימה את פתח תקווה. אין נבדל של נבטל, שמחון רץ איתו, נבטל חייב להעביר את הכדור, עושה את זה חזק מדי, אבל ההתקפה עדיין לא הסתיימה. שמחון יכול לשחק רק עם נבטל או ללכת לבד, זה מה שהוא עושה, והכדור יוצא החוצה. פתח תקווה מנצחת 1-0, היא הציבה לעצמה כמטרה להשיג לפחות 7 נקודות מהמשחק הזה ומשני המשחקים הבאים, 3 נקודות כבר יש.